המפתח שמה. שו! תראה. מה הוא רוצה? מה? פריקה אולי? לא נכון, לא. הוא פריקה? לא, לא. לא, תסתכל על הכתף שלו, הוא מחזיק את הכתף כמו פריקה. לא, לא עוד פעם, הוא בדרך כלל יש לו את הבעיה הספריקה? לא, אבל אנחנו, כולם פצועים פה כבר. מי זה? מי ניסה? דייגי. לא פעם, קיבל מכה. נקרא למפתח, שיבוא? לירן! הטלפון שלו? לירן! בוא רגע! איזה חברת אבטחה הם? כולם? שלושתם? צא! טוני, רק שיגידו לו לבוא לפה, ההוא אני בדרך כלל כבר ניקח ממנו. הוא יכול. זה של זה. הלאה, נו. תשאל אותו רק את הפרטים של התעודה. זה שנמצא שם, איך קוראים לו? שם שלו, תעודת זהות. איך קוראים לו? גיא? גיא מה? יודע? מאבטח. אתה עם הנשק? כן. מה השם? מה המשפחה? תעודת זהות? איך? תראה לי את התעודות פה. אתה גם מגן? יותר שמורות, טוב, אהרון, טוב. יאנו עוזבים אותו. זה הגול. מה תעודת זהות? נגד מי? על מה פאול? על מה? דבר עם המחלקה שלי כמה לא נכנס, כמה נגמר? 3 מציינים. 2 בהתחלה. טוב, אביאל! 1 בדקה ראשונה של המשחק. 1 דקה שלישי. משחק ליגה? אביאל, לך תרים, אביאל. לא עוזבים את השחקנים עד שהשטח לא נקי. שקט דורבן. רק בנה. בנה היחידי שהוא נורמלי. כל השאר מה? רביד וכל האחרות. קראתי אותו בעבר באמצע המשחק לידי בלם. גם אין לך בלם? בלם. מי היה שם עם בנאי ורון? איפה? עד השאר. רק תדאג שיהיה להם קבוצה חדשה הייתה. מה זה לדעת? 6 שחקנים. לא, בדרך כלל מביאים לו, לא יודע למה לא הביאו לו. אבל לא הוא ולא הוא אין להם, יושב שם מישהו אחד באמצע. לא, שם פתוח. שם פתוח, אתה יכול להפתיע. כמה דברים הוא שם על המהלך הזה. זה צריך להגיד החוק יותר טוב. באי ואין בסוף. הוא יכול לסגור את זה. הוא יכול לסגור את זה. בטח, אם אני בא לפה... אתה לא בתקנון? כן. הוא יכול לסגור גם את המשחק עכשיו, לא? אם הוא רוצה, כן. זה תרפיה עכשיו, זה היה ניתוח עוד 3. באישור מלא של הרגל. אתה עושה ניתוח פרטי? כן. איפה? מדיק סנטר? לא, באסותא. אתה יודע שאתה מקבל 80% על זה? איזה ביטוח? קופה.
אני קיבלתי 80%. מה קרה? לצפר נתן להם? עושים פאולים של כן, פאולים אצלהם. שני עשו ביטוח פרטי. צריך לקבל משכורת על זה. ביטן. אין לך חוזה. למה אתה עושה ביטוח פרטי? אין לך חוזה. לא שווה כלום הביטוח, סתם אתה משנה. תבדוק אותי. עשיתי MRI ביום אחד. זה לא קשור. קיבלתי תוצאות אחרי שעתיים. מה זה לא קשור? אני גם עשיתי באותו יום, זה לא קשור הדברים. אני זה מדבר איך אחר עשית כך... באותו לא, יום? אני מדבר על המשכורת שלך, היא לא... אין לך משכורת שכאילו... מהכדורגל, שיש לך חוזה שאתה יכול לקבל... זה נכון. אתה מבין? לזה אני מתכוון, זה לא רלוונטי. עזוב, עזוב! בראבו! לך, תומר, לך. יצא לו החוצה, הוא לא יצליח לעצור. תומר, לפני... אי אפשר. לא. הדשא הזה מקפיץ את הכדור. מי על הספסל? אדגר היה חולה השבוע. בן לוי. בן השוער. רוי. איזה רועי? רוי קוראים לו, לא? עומר. עומר, לא רוי. אבל אנחנו לא משחקים, שתדע לך, אין לנו פסים, אין לנו מהלכים. ג'וני. איזה מקום, חי. למעלה? כן, 2 נקודות. אבל הכל, הם היו צריכים להיות מתחתנו 2 נקודות. הכל עם הקומבינה, עם כפר קאסם. לא קומבינה, הם בכיינים אני קודם. תראה לכם כל שנייה צועקים. כן, שם את הספסל. הספסל וזה כולם. למה, מה עם כפר קאסם? היה בלגן עם השוער, זרקו עליו פיסה על הראש. פתחו לו את הראש, היה בלגן חבל על הזמן. הם הובילו, שתבין. כפר קאסם. כפר קאסם הובילו. זה אמור להיות, לא ככה עיניו. והם לקחו את הנקודות. הם לקחו את הנקודות, שמשון. לא מבין, הם עשו פרובוקציה. הם עשו את הבלגן. הם עשו הם עשו את פרובוקציה. הבלגן. חשבתי זרקו עליו לא. שמשון. לא. הם עשו את הבלגן. הם עשו פרובוקציה. המפתח של כפר קאסם, הוא קיבל את השחקן באופן. התחילו בכוונה להקניט הוא אותו. החזיר, לא פה בלגן, הם קיבלו את הנקודות. ומתי? דקה 80 ומשהו. דקה 85. אתה מבין את הקטע? הם בלגניסטים האלה. מגעילים בקבוצה הזאת. דקה 85, השוער... הם היו בפיגור 2-0. לא, 2-0 הובילו כפר קאסם. כפר קאסם הובילו עליהם 2-0. השוער התגרה במאפיה. השוער התגרה בחלוץ של כפר קאסם, הוא החזיר לו במאפיה. איזו מילה. אם יהיה בלגן, בית הדין קבע נקודות להם. לא, אבל זרק עליו פיסה המאפיה. אתה מבין את הקטע? הם בכוונה, הם ידעו שהם הולכים להפסיד. נתנו להם רדיוס מפחיד. קבוצה מגעילה האלה. אתה לא רואה כל שניה הם צועקים? אתה לא רואה, תראה איזה לחץ הם עושים על השופט. השופט. בטח. אבל השופט לא לוקח את זה. למה לא? מה? הוא לא עושה עם זה שום דבר. למה מה? נתן ללוסקי פאול הפוך. היה פאול ללוסקי. לא, אני מתכוון שהוא לא עוצר את הצעקות שלהם. כן, לא? כן, הוא נותן לזה לקרות. כן, הבנתי. טוב, אהרון, צא! הרבה הוא שופט כבר זה השופט. אבל הוא לא מספיק דמות, הוא לא מספיק דמות. אין בכלל. יש לו כל ציף מצחיק. כן? פעם אחת הוא בא שמעת את זה פעם, אייל צור. יצאו? משוגע זה, מה? שמעת אותו פעם מדבר? זה משוגע. צועק על השחקנים. אייל צור צועק, אבל שמעת את הקול שלו? כן. הוא צרוד, כל צרוד יש לו. כמו איזה בחורה צרודה שאחרי איזה 10 פקטים. כן, מצחיק כזה. משוגע אבל. אבל כל השופטים מקללים, תדע לך, בסוף יעשו על זה כתבה יום אחד, איך הם מדברים לא יפה עושים את זה לשחקנים. הרבה. איך הם זה מדברים לא יוצא יפה. החוצה. נו, ההוא שהיה איתו בינתיים את הבלגן, מה? שופט. בלגניסט. פעם אחת צריך לתפוס אותו במצלמה שמדברים לא יפה לשחקן, שיקלטו אותם בדיבור, כמו שהם צריכים את השחקנים שקוראים את השפתיים שלהם. פעם אחת שיעשו להם. איזה פאול! מה זה? תראה מה יעשו תראו, לא מוציא לשיפוט. צהוב. הכל ישתנה להם. הם מדברים מלוכלך לשחקנים. אביא את שער! עוד אחד צריך להישאר. מכניס גול היום. כמה זמן? לא חשוב. יש עוד... חכה, אני אגיד לך אם זה נגמר. לא להפריע, בנו. ايه الخنوف ما كرهنو فرخة شخص ثاني לא, זז לי ישר שמאלי. 12 דקות, אלעד.
לא חזק אבל. זה או שחם מאוד או... כן, אתה לא יודע מה לעשות, פה חם לי, שם קר לי. אתה עכשיו חם לי. אלעד! 12 דקות נשאר. לא, מה הוא שוטר סייר בכלל, במקום להחליף קצין. או, תומר, לא חיים שלי, נו. משחקים עליו. בלמי ראשון. פאול! מה? הפוך! הוא מתכופף. הפוך גם עכשיו, הוא התכופף! הוא נפל בגלל זה, הוא לא התרומם. יש לה שער לפני שיתנו לך גול משם. פרדסיה, לא להיות נאיבים! פרדסיה! להתחיל לנוע! הנעת כדור! מילה יפה, הנעת כדור זה מילה קלאסיקה. שאל אותי איך אומרים, אני אומר לו הנעת כדור, זהו, מאותו יום. לפני שבוע אמרתי לו, מה נצח? תגידי מה הנעת כדור, אני צריך למה הנעת כדור. אתה אומר לקבוצה הנעת כדור, כן, זהו. ריאל מדריד. זהו, כן, אין בעיה. יאללה פרדסיה, הנעת כדור! אנחנו אין לנו כדור פה היום, ומה זה עזר לי בסוף? אני רוצה להגיד לך כל הליגה איפה שאני נמצא, קבוצות באות משחקים על רק על בורים. אתה לא מאמין בכלל. וככה הם מנצחים, לא? רק מכבי תל אביב והפועל תל אביב משחקים כדורגל, כל השאר חרבנה. גם הפועל קצת מעיפים לי כדורגל. אין קבוצות, תדע לך, אף אחד לא מניע כדור, אל תבנה על זה אפילו. לא, אני בונה, אני אגיד לך את סתם, האמת. שטויות. אין כדורגל בישראל, כי זה לא יעזור, לא מלמדים. קבוצות מאמנים, אתה צריך לראות. הפועל באר שבע משחקת יפה. לא, אני לא מדבר על הבוגרים, אני מדבר עכשיו במחלקת נוער. כולם בום בום בום. פתח תקווה קטנים. אלה שהיו בחו"ל? אלה ששיחקו נגדי בגביע. עשו לי... כן. 2005. היו בברצלונה גם. הם היו, אתה יודע, מתי עשו 1-1 עם ברצלונה. מתי שהם נסעו לברצלונה, זה אותו, הם היו באותו טיסה שלי לזנזיבר, הם היו בשדה תעופה איתי. ראיתי אותם. עשו, אחי, 1-1 עם ברצלונה. אני יודע שאחד עשה את כבר מחצית ראשונה, עמד איתם יפה, אבל זה... הם מניעים כדור? הם מפחיד? באמת? 20 הרמות מעלה, 20. מפחיד לראות ילדים ככה. זה אבל... אבל זה מחליט. זה עניין של מועדון, איך מלמד? עניין של הכל גם. עכשיו אומרים לי, מה, אתה לא מחויב לניצחון? לא מחויב לניצחון, רוצים לראות כדורגל. למה אתה בועט? כאילו יש יסוד. אתה ברגל. כן, אתה לא מאמין, אם אני לא מביא כדורגל ברמה... פצוע, יכול לקרוא את הרגל. לא עובד איתם על הגולים בבוא אחר. תשמע, השחקנים האלה יגיעו כדורגל בכלל, בקלות לבד. וכמה הם? 14. אז אין להם בעיה, אתה יודע, לתת הגולים, נותנים גולים. כן. אבל אם אתה לא מלמדים אותם, והמנהל מקצועי רואה שהיו כדורגל, זה בשבילם. אתה מקבל את זה בראש. הנה, לקחו לי עכשיו 3 שחקנים לנבחרת. באמת? איזה יופי. יש להם עכשיו אימונים בראשון לראשון. זה כדור. למה הוא לא עושה 1 על 1, חכה לדאבל, משהו? סתם לבעוט. מערים. סתם אבל לבעוט, עד שאתה מגיע למצב לאבד אותו. אנחנו מנצחים היום! טוב, בנמי, טוב! גם לא עשו הרבה שמשום. צא לשם, צא! תומר, צא! לא עשו, מה איפה? איפה? מתי היה? הבעיטה שהוא בעט, בשמיים, מפה 116, נו, זה טכניקה של... הוא לא בעט לשער, זה לא נחשב אצלנו. לא, הוא לסלם את השער. זה שהוא הגיע למצב, אבל הוא לא בעט לשער, זה בשבילי כלום. זה אפס של שחקן, אתה בועט. זה כמו שאני אגיד לשחקן כדורסל, תזרוק לסל והוא לא פוגע בסל. למה הוציאו כדורים? בדיחה, שחקן כדורגל. מגיל אפס הוא משחק כדורגל והוא לא בועט למסגרת. אביאל, שחק, איזה נאיבים, נו, בחתיכת דינר.
אתה רוצה שקט! תרוץ כבר! פליק עומד! מה, תומר במהלך זה, רבים? תומר ושקד. תומר בא אליו שהוא לא רץ. אחורה ותפות. למעלה! מה אתם משחקים לי פה במרכז? טוב אהרון, טוב, צא לשם, צא! צא לשם, צא, חד דינה, צא. טוב, פליק! אהרון, לאט! אל תעשה פול, עזוב אותו. אל תיגע בו, אל תיגע בו. הם מחפשים את המצב נייח והוא נכנס בו. הנה, עושים אותו על המהירות. טוב, לוסקי! פאול! תודה! תודה! בית ספר יש לו! הוא שם לב לזה. צודק אבל. הוא שם לב לזה. אוי. טוב, טוב, זה, עכשיו. שאלה המסירות שאתה אומר, אתה נותן. עכשיו. בעומק זה הזדמנות. אין, אבל הוא לא פורץ. להביא לו עובד קשה בהגנה, לא ככה של התקפה. הוא רק רוצה לקבל כאן הרגל. לא רץ. לא אורן ולא שקד במשחק. תראה, איפה שקד בכלל? גם אורן, מה עשה אורן עד עכשיו? אתה יכול להסביר לי? אבל שקד לא שחק מקודם באגף ימין? אני שואל אותך איפה שקד. וגם אורן שם. למה שתיים שם? שניהם שם. למה? לא יודע, נכון או לא? כן, בגלל זה הוא היה בצדדים, אתה עכשיו להביא עליו אף עזרה. אין לו אף אחד באגף. אהרון! אז אני לא מבין מה קורה. כן, זה מתחרות על השחקן שלנו, זה משגע אותי שקט. אהרון, נירון! אהרון גדול! טוב, נו. תן לו. דינה, שקד, שמור את הכדור, עזוב, שלנו. סליחה? לא צייק אותו. יאללה, שיתנו גול. מי נתן גול בקרן אופק? ישי. עם הראש. חמוד אין. בנה, כל קרן עולה. אתם רואים? לא תמיד חייב את הגובה. נגמר המחצית, לא? עניין של מיקום גם. מה העניין של מיקום? מה, נותנים להם כדורים? אופסייד! אין סענה. אתה לא שוק. זה זרק אותו. טוב. רואה ככה, הוא רק זה צעק אותו שיש לו נושא. רק על הגמל. מה למה? צעק על הקבל, שהוא לא שאל לא נבדל. מה עוד תצעק על הקבל בכלל? אבל השופט, תדע לך, שפת גוף שלו חלשה, לאללה. מאוד חלש, תראה איזה... הוא לא רשמי, הוא אין לו סמכות. וואלה, תן לי אם אני שופט את המשחק הזה. וואו, מה אני עושה? אלה כבר כמה בחוץ. עוד שחקן אחד פונה אליי, אני מעיף אותו החוצה. נו, ועכשיו... צהוב אחד, צהוב שני, תפנה אליי, אתה בחוץ. תריב! כזה ענק, רוחב צריך רק חצי גול. חד. חד, הוא גם גול שיפגע עצמי, במישהו, אבל כן. מלא שחקנים עושים. נכון. אתה צריך משם היית, שם רוחב נתתי לי כרטיסים. איזה? וואלה, אני חייב במחצית. כאלה. אני הולך לשפוט פה, אם אני לקחתי. חייב כרטיסים לעשרה. מה, באימונים, אומרים? לבית ספר, אביאל, לאן? מה אתה רוצה לעשות? מה זאת אומרת? בית ספר ילדים, ילדים חולים על זה. הקטנים. כן, זה עושה את זה רשמי כזה. מבסוטים האלה. הפעלות, זה יש הפעלות לפעמים. זה הבאתי, אתה יודע מאיפה. יש שופטים מקבלים את זה בחופש. לא, מאלה שיש להם בפוקר, ז'יטונים, זה הפלקט מלמטה. שמע, הוא שערוריה, אין דברים כאלה. הנה, צהוב. מי הוא? למי יצא? בנמי?
תמיר, המוח שלך תדע בתחת. לך, תתמקד כמה דקות על הספסל שלהם, קח זום על ההתנהגות שלהם, שיהיה לפחות עם בית דין, שיהיה מה לדבר, איך הם התנהגו, מה הם צעקו ומה לנו נתן. שיהיה פאול, אני אעשה את זה. אתה מבין? קח להם את הזווית הזאת. שאיך הם נכנסים למגרש, איך הם צועקים. שיהיה פאול, אני אצלם את זה. הוא נלחץ, אז הוא שורק. תמיר גבר. בסדר, לא משנה, עזוב את זה. זה חלק מהאמוציות, אתה לא יכול לשפוט אותו על זה, מה? סרטן שונא. איך השאיר אותו לבד? לא האמינו שהכדור יגיע עד לשם. ימינה. אבל אין מהירות קדימה, אין. ימינה, אבל לא לאמצע. ימינה, חייב כדור את הצידה. תודה! דווקא עכשיו לא היה. כן, לא היה בחיים, הוא בא מבחוץ. לא היה נמדד. לא היה. לא היה, הוא בא מבחוץ. מי זה הכוון הזה? מה? מוצא. אתה יודע מה זה? בדיחה מילה, זה מה שקורה לי במשחקים. לא למדת עוד? אנחנו ניתן לך עוד כמה... בהגדה. היום הוא התפלל שם. למה? מי עושה לו משחק היום? בשעת 7 בבוקר שהוא קם ב7. הוא אומר לקח כדור. מי עושה לו משחקים היום? זה קשה. גם אתה עושה לו משחק בשעת 7 בבוקר, מי אתה עושה משחק? יש לו תלוי מרוכז, לקום בבוקר מרוכז. היה לו גם משחק כן, הוא עוד יותר מוקדם היה לו. 7:30 הוא יצא מפה, אז איך תדע מתי. יו, אז מי 7:30 הוא פה? מה, משחק חוץ? קשה לו. קשה, גם אביאל, שניהם. למה? מה קשור? אביאל עוזר משהו. יפה. כל הכבוד. איזה יופי, עליו שני שחקנים של הבוגרים מאמנים, יפה. איך אופסייד? מה קשור? יפה מאוד. אולי נעשה גם. שיהיה אמוציות. זה נעשה. הם מובילים, מה אכפת לי? בוא, אני אלך לעמוד עליו מאחורי הזה, נשגע. שיש את המחצית, שים לב לשופט, מי מתקרב אליו, צלם זום על השופט. אוהד, מה? אני הולך לנסוע את זה. בטוח שהוא. מי זה עמי פסקל? בואו תנו לי חוות דעת. מי זה? הפסטר הזה, הוא... מי, השחקן? עובד הדין. אתה רואה אותו יושב שם, עם השחור ליד השער. הוא איתם, עם הקבוצה שלהם. ואני נבוא השופט, רועד פחד מה. צלם עכשיו את השופט. כל מה שצעקות של שחקנים שלנו, כל מה שמתקרב, שם מצולם. זו, אנחנו יודעים. שים לב לצעקות, מה עושה? שלא יוצא למישהו סתם צהוב אדום. תמיר, עוד, תמיר, תרביץ לו, תמיר. עוד אדום. למה אתה מדבר אבל? תרביץ לו, תהיה גבר. תשתוק זהו. מה, אתה גבר? זה בשכל. עזוב, שילך ישב אצל עמי פסטל שם. הלך תשב אצל עמי פסטל, יא... רבע שעה הוא מדבר איתו לפני, הכל הפוך. לא כן, נאומן. הכל מפחדים. לא לדבר מילה. לא לדבר מילה מעכשיו. הולכים ילדים פה פחדנים. אתה לא עושה כלום. עזוב אותך, מה? הוא מפחד מעמי פסטל, נו מה, אתה מבין? פחד, אתה רואה פחד מוות.